בוקר טוב לכולם, עושה לכם וידאו. בית חדש שלנו, בית ענק, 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 ענק. נכנס פנימה, נעשה לכם סיור. טוב, אז הבית בנוי בצורה של רש, ככה שהבריכה, כמו שאתם רואים, חשופה מהסלון וגם מכל החדרים. למעלה, אני תכף אצלם את זה מבחוץ. פה יש לנו את המטבח, קומת גלריה, פינת משפחה שבעצם צופה על הסלון. תראו את הגובה, כמעט 7 מטר יש פה גובה, חלל כפול. אז זה המטבח שלנו. צד שני, זה הסלון, סלון ענק, ענק בגודל שלו, חלון עליון, חלונות צד, טלוויזיה תבוא באמצע. כאן אנחנו ממשיכים לממד, חדר שינה הורים. הבריכה משתקפת פשוט מכל מקום של הבית. כל מקום, גם החדר הורים, יש לו שתי חלונות, בעצם הטלוויזיה באה באמצע, ומהמיטה של החדר הורים, כשאתה פותח את הבוקר, פותח, יש לך מבט נקי לבריכה, וכמובן יציאה לבריכה. בחלק למטה יש לנו ירידה למרתף, גם כן הולך להיות איזה פינת משפחה יפה, חדר קולנוע, משהו מגניב. וכמובן בעלייה למעלה יש לנו את החדרי שינה. ניתן לכם מבט קצר רק מהחלל כפול, תראו את החלל כפול איך הוא נראה, שימו לב. זה העלייה, זה המבט שאתה רואה מלמעלה. כל הסלון, פינת משפחה, וגם מכאן קלחת שירותים וחדרים, וגם מכאן יש שוב מרפסת ושוב בריכה. כל הזמן רואים את החוץ, מכל מקום, מכל מעבר, רואים את החוץ. בית מטמטם. מקווה שאהבתם, נפגש בסרטון הבא.